ערב טוב, שיעור יהדות והורות לפרשת ויצא. השיעור מוקדש לעילוי נשמת מנחם בן חנה ואיו, עליו השלום, ולעילוי נשמת מרדכי בן מלכה וגדליהו, עליו השלום, רוח השם תניחם בגן עדן, ולהבדיל, לרפואה שלמה ותוצאות טובות ובדיקות של טל בן תקווה ואפרים אפי חנה, ורפואה שלמה של התינוק יהל בן שירי בתוך שאר חולי עמו ישראל, שמשלח לכולם רפואה שלמה, מהירה, מושלמת. כל הפצועים שלנו, כל הבלגן. השיעור קראתי לו עוצמת החולשה. ואני רוצה שנראה איך אנחנו יכולים דווקא ממקומות חשוכים, הכי חשוכים אפילו, לצאת לאור מאוד גדול, ובכלל נדבר על דברים שרואים ודברים שמחוסים, על סימנים, על מה שמגלים, כאילו נדבר על שני הקצוות האלה, ננסה בכל אופן, כמה שייתן לנו הזמן. אנחנו בפרשה, ערב טוב, בואו תיכנסו, פרשה שביעית של חומש בראשית, כמו כל הפרשות שקדמו לה בספר בראשית, גם הפרשה הזאת שלנו מלאה, מלאה, עמוסה במאורעות. היא מתחילה, ויצא יעקב מבאר שבע וילך הרנה. אנחנו כבר יודעים מה הוו הזאת אומרת. אומרת שיש קשר לפרשה הקודמת, אנחנו נראה את זה בהמשך. ככה בקצרה רק על מה הפרשה, כי באמת היא מלאה. בדרך לחרן יעקב נרדם באיזה שדה וחולם חלום, ובחלום הוא רואה מלאכים שעולים ויורדים בסולם. הקדוש ברוך הוא ניצב עליו, על הסולם, הוא מברך אותו שהארץ שעליה הוא שוכב תינתן לו ולזרעו, והאל ישמור עליו בכל מקום. יעקב הולך לחרן, הוא גר שם אצל לבן, הוא מתאהב ברחל, ביתו הצעירה של לבן, ומבקש לשאת אותה. לבן מתנה את זה בזה שיעבוד קודם 7 שנים. הוא מרמה כמובן את יעקב, ותחת החופה מחליף לו את רחל בלאה. ושבוע אחרי זה הוא נושא את רחל לאישה, אבל צריך לעבוד עוד 7 שנים גם בשבילה. מצח הכל יעקב יהיה אצל לבן בחרן 14 שנה. כל הפרשה הזאת זה בערך 20 שנה יש לנו כאן בפרשה הזאת. יעקב מבקש לחזור הביתה, הוא מבקש מלבן לקבל את השכר שלו. לבן גם פה עובד עליו, מקפח את שכרו, אבל יעקב מצליח עוד הפעם בעזרת תחבולה ניסית של הקדוש ברוך הוא, דרך חלום שהתגלה לו, לבקש מלבן דווקא את הצון שהוא פחות משובח כביכול, אבל הוא גורם לזה שמהצון המשובח יהיה הרבה הרבה הרבה, אז הוא יוצא ברכוש מאוד גדול מחרן. לבן רודף אחריו, רחל מחביאה. לא, זה לא עניין שלא איכותי. כדי שלבן ייתן לו את מה שהוא מבקש, אז הוא ביקש במקום את העיזים החלקות, את העיזים עם הנקודות. כאילו שזה פחות, כאילו פחות טוב. לבן רודף אחריו, רחל גונבת את התרפים של לבן ויושבת עליהם. בסופו של דבר, אחרי חילופי דברים, הם משלימים אחד עם השני וקורטים ברית של ידידות. ככה מסתיימת הפרשה. אז היום אנחנו ננסה להתעכב על 3 תמונות מתוך הפרשה, כדי שנוכל ללמוד מהם ולגדול מהם, וללמוד מהם על עצמנו, ומתוך זה, מתוך הלמידה, גם לגדול. וכשאנחנו גודלים, אנחנו יכולות גם לגדל הלאה, גם עובר הלאה. אז התמונה הראשונה זה התמונה שבה יעקב מקיץ מהחלום. התמונה השנייה זה התמונה שבה יעקב פוגש את רחל. והתמונה השלישית, זה לא ממש תמונה, אבל בסדר, כאילו, האזור הזה של יעקב נושא את רחל, או כמה דקות לפני, יום לפני, שיעקב נושא את רחל לאישה, את לאה לאישה במקום רחל. ואיכשהו אני אנסה גם לקשור את הכל לזמן הזה שאנחנו נמצאים בו, לחודש כסלו ואוטוטו חנוכה. אז בהזדמנות זו שאנחנו כבר פה, אני רוצה רק לעדכן את הלוז של חנוכה. שבוע הבא, בעזרת השם, שיעור כרגיל לפרשת וישלח. השבוע אחרי זה, זאת אומרת עוד שבועיים מהיום,
זה יהיה, לא יודע, Thanksgiving, זה יהיה 27 ל-11, יום שלישי. שלישית, כן. אז אנחנו נעשה באותו יום, זה יהיה שיעור מיוחד לחנוכה, זאת אומרת, לא יהיה שיעור בעצם, יהיה מפגש שלנו, אנחנו ניפגש יותר מוקדם, שבוע אחרי זה. אז יהיה שיעור מיוחד לחנוכה, אנחנו ניפגש יותר מוקדם מהרגיל, כי זה יהיה שיעור ארוך מהרגיל, ובשיעור הזה לא אני אעביר את השיעור, אלא אתם. כל אחת תביא, תספר על נס. את הנס שלך? כן, נראה לנו סיפורי ניסים. את היית בשנה שעברה? לא, אבל הציעת את זה. כן, אז אנחנו נעשה שיעור סיפורי ניסים. השיעור הזה נופל לנו, אל תעשי לי ככה. נס, יש? אין דבר כזה שאין, כל יום יש. כמה בבוקר אני בריאה, אני אומרת תודה לאלוהים. נכון. עכשיו, השיעור הזה בעוד שבועיים, ב-27, זה יוצא י"ט בכסלו. י"ט בכסלו זה גם חג החסידות או חג הגאולה, שגם זה נס ענקי בפני עצמו. זה היה הנס שבו האדמו"ר הזקן, שניאור זלמן מלאדי, שוחרר מהכלא הסובייטי נגד כל הסיכויים. ובאמת אחד הדברים שהחג הזה בעצם אנחנו כולנו חוגגים אותו, זה לא רק חג של חב"ד, זה מכיוון שכמו שבראש השנה ניתנה, כמו שהתורה ניתנה לכל עם ישראל, החסידות, מה ששניאור זלמן מלאדי עשה, זה בעצם גילה לנו, חשף לנו את הסודות של פנימיות התורה, את קבלה, את מה שיש בתוך התורה. אז זה בעצם, עוד הפעם, זה גילוי של משהו שלא היה קודם, זאת אומרת היה, אבל היה מוסתר, אז היא התגלה לנו משהו חדש, והגילוי הזה הוא, כל הדבר הזה הוא נס בפני עצמו, אז זה מאוד מתאים לאזור של חנוכה. גם זה שהוא בכלל השתחרר ביום הזה, שזה בדיוק לפני חנוכה. בשבוע של חנוכה עצמו לא יהיה לנו שיעור, כי אנשים בבתים ומדליקים חנוכיות וחוגגים, הולכים פעם בבית הזה ופעם בבית הזה, אז בשבוע של חנוכה עצמו לא יהיה לנו שיעור. שזה שבוע אחרי. שבוע אחרי זה, כן. אם זה 27, אני לא יודעת איך זה, צריכים להסתכל בלוח, זה כבר יוצא דצמבר. אז בשבוע שאחר... איך היה נחמד שהיינו עושים חנוכה ביחד? עוד פעם, מניסיון של שנים עברו, זה לא ממש ילך, כי כל אחד הולך להדליק עם המשפחה, או עם חברים, וסופגניות, וספינג'ים, ועניינים. אז אנחנו נשאיר את זה ככה. ואנחנו נחגוג את, נציין את חנוכה שבוע לפני, זה לא ממש שבוע לפני, כי חנוכה נראה לי ביום ראשון מתחילים. יום ראשון, שאחרי זה כבר מדליקים נר ראשון של חנוכה. כן, י"ט בכסלו זה שלישי. זה 19, כן, זה יום, כן, אוקיי. לא, י"ט בכסלו זה יוצא יום שלישי, ב-27 בדצמבר. בכל מקרה, אז אני רק אומרת, מי שאנחנו נביא כיבוד לערב הזה ושתייה, ונעשה פברגן משלנו עם סיפורי ניסים. שנה שעברה היה מקסים. יכול להיות שאנחנו נזמין גם את האנשים דוברות האנגלית, ובכלל השיעור הזה לא יהיה מוקלט, אני כבר מודיעה, אז אפשר יהיה לדבר על הכל ולספר הכל. אז הניסים שמתרחשים בתקופה שלנו, כמו למשל הגילוי הזה של פנימיות התורה, שהתרחש לנו, הנס הזה של יציאה של האדמו"ר הזקן מבית הכלא, ובכלל ניסים שמתרחשים בימינו אנו, אלה לא הניסים מהסוג שהתרחשו בתקופה של יציאת מצרים, שאז אי אפשר היה שלא לראות מה קורה. היה ברור שיש מכת דם, אז ראו שזה היה מכת דם, שהיה מכת קינים, ראו את המכת קינים, שהים... זה נס גלוי. כן, הים נפתח, אז הים נפתח, כולם ראו את זה. כשמשה ייקה בסלע ויצאו ממנו מים, אז כולם ראו את זה. אלה לא דברים שצריך היה... לדבר עליהם או לחפש אותם. אבל בזמננו הניסים הם מוסתרים, הם לא גלויים, כמו שאת אומרת. ולמה? כי הקדוש ברוך הוא אמר לנו, משה אומר לנו את זה בסוף ספר דברים, הוא אומר לנו, ואנוכי הסתר, אסתיר פניי ביום ההוא.
מתי זה היום ההוא? היום ההוא זה התקופה שלנו, שבה עם ישראל לא הולך בדרך השם, ולא עושה מה שהשם מבקש מאיתנו. הפסוק המלא זה, ואנוכי אסתר אסתיר פני ביום ההוא, על כל הרעה אשר עשה, כי פנה אל אלוקים אחרים. ערב טוב, ועוד שבו איתנו. אבל מאחורי כל האסתר הזה, שאנחנו מדברים עליו, שנמצא בימים האלו שלנו, הקדוש ברוך הוא עומד שם, בתוך מאחורי. ועל זה שר יואלי קליין, ואפילו בהסתרה, ואנחנו נשמע את השיר כמובן בסוף השיעור. וככה כותב רבי נחמן מברסלב על הפסוק הזה. הוא כותב ככה, כי יש שני הסתרות. הוא חשם שהשם יתברך נסתר בהסתרה אחת, גם כן קשה מאוד למצוא. כן? הוא אומר, יש שתי הסתרות. אחת, הקדוש ברוך הוא מסתתר, אנחנו לא רואים אותו. אבל הוא אומר, אף על פי כן, כשהוא נסתר בהסתרה אחת, אפשר ליגע ולחתור עד שימצא אותו יתברך. אם זה רק הסתרה אחת, אז אפשר אם להתאמץ מאוד, לחפש ולגלות אותו. כאילו, כמו במחבואים. חפשים, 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 מוצאים. למה הוא אומר? למה אפשר למצוא את זה? מאחר שיודע שהשם יתברך נסתר ממנו. אם אני יודעת שהשם מתחבא ממני, מתחבא, מישהו מתחבא, אז אני אחפש עד שאני אמצא. זאת ההסתרה הראשונה. אבל, הוא כותב, כשהשם יתברך נסתר בהסתרה, תוך ההסתרה, זאת אומרת, דיינו שההסתרה בעצמה נסתרת מאיתנו, דיינו, זאת אומרת, שאינו יודע כלל שהשם יתברך נסתר ממנו, אז אי אפשר למצוא אותו כלל. מה הוא אומר? הוא אומר, יש שתי הסתרות. הסתרה הראשונה זה הסתרה שאני, הרבי נחמן ברסלב. זה שכתב את המילים, ואנוכי אסתר, ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה. מה הוא אומר? מה הוא מנסה להגיד בזה? הוא אומר, אם אני יודעת שהקדוש ברוך הוא מסתתר ממני, זאת אומרת, אני יודעת שישנה הסתרה, ואני יודעת שהקדוש ברוך הוא נמצא מאחורי הסתרה, אז אני יודעת לחפש אותו. אבל אם אני, אבל אם על ההסתרה הזאת יש עוד הסתרה, עוד כן, אז אני אפילו לא יודעת שיש שם הסתרה שמאחורי המסתתר הקדוש ברוך הוא. כי ההסתרה הזאת מסתירה לי את ההסתרה, שמסתירה לי את הקדוש ברוך הוא. אז אין לי שום ידיעה בכלל שהקדוש ברוך הוא נמצא שם. אז אני לא יכולה למצוא משהו שאני לא יודעת ששם. כמו שאנחנו אומרים, אנחנו לא רואים את הבעיה, אפשר לתקן אותה. אותו דבר, אם אני לא יודעת ששם, ששם נמצא משהו שאני צריכה לחפש, אז אני לא אחפש אותו, אוקיי? אז הוא אומר, דיינו שאינו יודע כלל שהשם יתברך נסתר ממנו, אז אי אפשר כלל למצוא אותו, מאחר שאינו יודע כלל מהשם יתברך, וכלל אין מושג על שיש קדוש ברוך הוא. כי יש הסתרה על ההסתרה, אז לא יודעים בכלל שיש אפילו קדוש ברוך הוא. ואז הוא כותב על הפסוק הזה, ואנוכי הסתר אסתיר, דהיינו שאסתיר ההסתרה, זאת אומרת שאני אסתיר את ההסתרה שבכל מקרה קיימת, שמאחורי המתחבא הקדוש ברוך הוא, הוא מסתתר יותר נכון הקדוש ברוך הוא, שלא ידעו כלל שהשם יתברך נסתר. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא שם לנו בתוך העולם את אי הידיעה, את ההסתרה שגורמת לנו לא לדעת שישנה עוד הסתרה שמאחוריה נמצא הקדוש ברוך הוא. זה מחוסה בשבילנו, זה לא גלוי. הדרך היחידה שלנו לדעת על זה, זה בגלל שהרבנים הגדולים שיודעים את פנימיות התורה, שיודעים חסידות, מגלים לנו. לולא הם לא היינו יודעים בכלל שזה קיים. אבל זה גורם לאנשים לחשוב. נכון מאוד, נכון מאוד. ואז הוא אומר, ואנוכי הסתר אסתיר, דיינו שאסתיר ההסתרה, שלא ידעו כלל שהשם יתברך נסתר, שלא ידעו את זה בכלל, ואז בוודאי לא יכול למצוא אותו יתברך. כאילו, אם אני לא יודעת, אז אני לא אחפש, אז אני לא אמצא. מאחר, כן, מאחר שאינו יודע כלל שצריך לבקש אותו יתברך, כי אינו יודע כלל שהשם יתברך נסתר ממנו, כי ההסתרה בעצמה נסתרת מאיתו. זה הפוך על הפוך על הפוך. בטח. בטח, למה זה קורה? למה? אבל, רגע, מה שאמרת... הספסנו את ההתחלה. לא, לא משנה, אבל מה שאמרת, כאילו זה עושה לאנשים... תכף נגיע לזה, תכף נגיע. לא, מה שאני רוצה להגיד, אומרים... כן, אבל אז...
אבל אז אני לא, בדיוק, כי איפה הניצות? לא דווקא שזה בא אלייך, זה יכול לקרות במקום אחר. ואני חייבת לספר על הנס, שדיברנו איזה נס, אז בשריפה הגדולה הזאת בלוס אנג'לס, יש שם קמפ דתי שעלה באש כולו. עכשיו יש להם שני חלקים, יש אחד על האר ואחד בוואדי. אז יש בוואדי, הלך, נשרף הכל. מה נשאר עומד? המנורה. לא, ספרים הם הצליחו להוציא. מנורה ענקית עומדת, הכל שרוף מסביב, וכאילו לא קרה לכלום. וואו. אבל זה צריכה לשמור לסיפורי ניסים שלנו. כן, אבל זה הניצוץ ש... גם היום קרה הניצוץ עם החיילים. נכון, נכון, נכון. זה נס גלוי, זה בין גלוי. אז הוא מסכם ואומר לנו רבי נחמן מברסלב, אבל באמת, האמת היא, אפילו בכל ההסתרות האלה, אפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, הנה המילים של השיר, בוודאי גם שם מלובש השם יתברך, ולמה? מה ההוכחה שלו? כי בוודאי אין שום, כי הוא אומר קודם כל את האקסיומה, כי בוודאי אין שום דבר שלא יהיה בו חיות של השם יתברך. השם יתברך ברא את העולם. אין שום דבר, אין שום דבר שנמצא בעולם הזה, שיש בו חיות, שהקדוש ברוך הוא לא עשה אותו, אוקיי? לא נתן לו את החיות. כי בלי החיות שהקדוש ברוך הוא נותן לדבר, הדבר לא היה קיים. אז הנה יש לנו את הידיעה שהקדוש ברוך הוא נמצא. אני אגיד את זה עוד פעם במילים שלו. אז אין הסתרה. לא, ההסתרה ישנה, כי אנחנו לא רואים ניסים גלויים כמו ביציאת מצרים. אנחנו לא רואים ניסים גלויים כמו שראינו במדבר. אנחנו לא רואים אותה בצורה כזאת. אנחנו צריכים להבין, אנחנו צריכים להבין עוד פעם שאת הגילוי שבעצם תורת, דיברתי על זה שביוטט בכסלב יוצא לנו בדיוק שיעור, וזה יהיה שיעור סיפורי ניסים. אנחנו נתחיל אותו בשמונה, לא בשמונה וחצי, שיהיה זמן לכולם לספר. אז דיברנו על זה שבעצם החסידות, אחד הדברים שהיא עשתה, זה הסירה את הכיסוי מעל פנימיות התורה. רבי נחמן מברסלב, אחד, אני עוברת לכם בקיצור על מה שכבר אמרתי, רבי נחמן מברסלב היה אחד מתלמידיו של הבעל שם טוב, שהיה זה שהביא את החסידות, גילה את החסידות, גילה במובן של הסיר את הכיסוי, הסיר את הכיסוי שגילה, כאילו זה היה חבוי והוא גילה את זה, לא גילה המציא. אוקוס קוקוס. אני איבדתי את הריכוז. אני אחזור. לא, לא, לא. מה קשור ההסתרה לפרשה שלנו? תכף תראי, אנחנו רק התחלנו. אבל מתי התחילה ההסתרה הזו? הם היו ניסים גלויים אז. נכון. ההסתרה התחילה בספר דברים, בסוף ספר דברים, שהקדוש ברוך הוא, משה, אמר לנו, ואנוכי, הסתר הסתיר פני ביום ההוא, על כל הרעה אשר עשה, כי פני לאלוקים אחרים. הוא מדבר על עם ישראל. עלינו הוא מדבר. שאז ביום... לא, זה לא מחטא העגל, זה לא, זה לא מחטא העגל. זה אחר כך. אבל... חטא העגל היה בספר שמות. אחרי חטא העגל, אחרי חטא העגל עוד הקדוש ברוך הוא עוד עשה, היה עוד דברים. אנחנו מדברים על ביום ההוא, על ביום שאנחנו נסובל את הגב והולכים לאלוהים והולכים לאלוקים אחרים, כבר נהיה בתוך ארץ ישראל. משה מדבר אלינו משנה תורה של ספר דברים, זה הנאום של משה ממש לפני הכניסה לארץ ישראל. אז הדברים שהוא מדבר עליהם, הוא מדבר עליהם על מה יקרה כשנהיה בארץ ישראל. מראש אנחנו... ניסים גלויים עד שנכנסנו. כן, בדיוק. אז מראש הוא אומר, זה מה שהולך לקרות. עם ישראל הולך לסובב לי את הגב, וגם אני אסובב. שמה נסובב את הגב. אוקיי, אז זהו. אז על זה אנחנו מדברים. אז הסיכום של התורה הזאת, של חלק מהתורה הזאת, זה חלק מהתורה של רבי נחמן, הוא אומר, אבל באמת, אפילו בכל ההסתרות, ואפילו בהסתרה, בההסתרה שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם מלובש השם יתברך, כי בוודאי אין שום דבר שלא יהיה בו חיות השם יתברך, כי בלעדי חיותו לא היה לו לדבר קיום בכלל. כן, אבל זה מה שמחזיק לנו את האמונה. בדיוק. כי אם אין לנו ניסים גלויים. אבל יש ניסים. אבל יש ניסים. יש ניסים, אבל נגיד לא גלויים, אבל יש ערעור על כל הנסתר הזה. אוקיי, אז אנחנו מבינים. חזיק אותנו באמונה.
אז אנחנו מבינים ממה שרבי נחמן אומר לנו, שאנחנו חיים בתקופה של מה, כמו שאמר הקדוש ברוך הוא, שביום ההוא הסתר, הסתיר פניי. זה מה שזה, זה התקופה, התקופה שאנחנו חיים בה עכשיו, שההסתרה היא כפולה. אבל אנחנו צריכים לדעת בידיעה שאנחנו בתקופה הזאת, ושהקדוש ברוך הוא מוסתר. אז אם אנחנו חוזרים להתחלה והוא אומר, אני אלך לחפש רק אם אני יודעת שהוא שם, אז הוא אומר לנו, תדעו שהוא שם. זה בידיעה תדעו שהוא שם. אפילו מאחורי ההסתרה של ההסתרה, הוא שם. אפילו שיש שני כיסויים, תדעו שהוא שם. אז בוא נלך תמונה ראשונה, שלוש תמונות. אבל זה לא כשעלינו כאילו, זאת אומרת שאם אתה רוצה, נגיד, קורא לך משהו וזה, אתה באמת מאמין, יש לך ניצות, ואני סתר, כאילו, עד מתי? כאילו, בוא... את שואלת אותי שאלות שאני לא בהכרח יודעת לתת לך תשובות עליהן, אבל אני דווקא חושבת שזה מקל עלינו. אני חושבת דווקא שזה מקל עלינו, לא מקשה עלינו. כן. לא, עצם הידיעה שאת יודעת שהקדוש ברוך הוא כאן, גם אם אני לא רואה אותו, שהוא עומד מאחורי כל מה שקורה לי, ואני יודעת בוודאות שהוא אוהב אותי, אז אני יודעת שגם אם האינטרפטציה שלי, הסובייקטיבית של מה שקורה לי, היא לא בהכרח טובה, זה אינטרפטציה שלי. כי מהקדוש ברוך הוא לא מגיע שום דבר, למדנו את זה כבר, חוץ מטוב. זה אור אין סוף שכולו השפעה של טוב. זה אנחנו בעולם הזה, בכלים המוגבלים שלנו, קולטים את הדברים בצורה אחרת. למה קוראים לעולם הבא, עולם האמת? כי אומרים שמשם, כשמסתכלים מלמעלה, הכל נראה אחרת ומבינים את האמת. מה שאנחנו לא מסוגלים לראות. אז אני באמת לא במקום של לתת תשובות לזה, אבל אני חושבת שאם כבר, אז זה דווקא מקל, לא מכביד על החיים. זה שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא שם. כי גם אם אני לא יכולה להבין את זה, וגם אם אני חווה את זה כמשהו רע, עדיין אני יודעת שמי שמנהל כאן את כל העניינים, לפחות הכוונה שלו טובה, גם אם אני לא מבינה את זה. זה כמו להבדיל אלף אלפי הבדלות, ילד קטן מאוד שרוצה סוכריה, ואבא לא נותן לו. באותו רגע, החוויה של הילד זה שאבא שלו נורא רע. נכון, אבל זה לא נכון. אם אנחנו מסתכלים על זה, זה לא נכון. אנחנו מבינים שאבא כאן רוצה את טובתו של הילד. הוא לא, לא, לא בריא בשבילו סוכר, שיניים, פינוק, whatever, מיליון ואחת דברים. למה כרגע אבא החליט לא לתת לילד סוכריה, למרות שהוא צווח וצורח וחושב שהעולם חרב עליו. בשביל הילד הזה, בשנייה הזאת, העולם נורא. העולם נורא ואבא רע. אז גם אנחנו חווים את זה ככה, כשלא נותנים לנו סוכריות אחרות. או שנותנים לנו סוכריה מרה בטעם לא טוב, אז גם אנחנו כאילו מה? אז עוד הפעם, זה קל נורא לדבר על זה תיאורטית, שחווים את זה, זה קצת אחרת, אבל... אז בוא נלך לתמונה ראשונה. תמונה ראשונה, לקחתי שלוש תמונות מהפרשה. תמונה ראשונה, יעקב מקיץ מחלום סולם יעקב. כולם מכירים את הסיפור, נכון? אז אנחנו פוגשים את יעקב אבינו, מקיץ מהחלום ואומר את המשפט הבא. ויקץ יעקב משנתו ויאמר, אכן, יש השם במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. אותי תפס המשפט הזה. כאילו, וואלה, התגלות. יש פה התגלות. אנחנו מוצאים עוד שלוש מקומות בתורה כולה, שהמילה ויקץ מופיעה. ושניהם, ובכל המקומות זה אותו דבר, זה מין כזה אירוע מקונן כזה, שמה שהיה לפני ואחרי זה לא אותו דבר. הפעם הראשונה זה נוח. ויקץ נוח מיינו, וידע את אשר עשה לו בנו הקטן. זה מיד אחרי המבול, הטבע הגיע, האדמה נגלתה, נוח נטע קרן של יין, הכין יין, שתה, השתכר, התפשט, ועשה כל מיני דברים לא צנועים. זה סיפור אחרי המבול. כן. היה בהסגר מותק. עכשיו, התורה לא מספרת לנו שהוא יקיץ מהשכרות שלו והתבייש ממה שהוא עשה. התורה מספרת לנו שהוא יקיץ מהשכרות שלו והתבייש מזה שהבן שלו ראה. כי אחרי שהבן רואה את אבא בצורה כזאת, אין, זה על חזור. אין, אי אפשר למחוק את התמונה הזאת ולעשות כאילו זה לא קרה. וגם אי אפשר שהאבא יוכל עוד
להתייחס, להתנהג עם הבן שלו כאילו הוא לא ראה אותו כמו שהוא ראה אותו. אז זה הויקץ הראשון. אחר כך יש לנו את הויקץ הזה של יעקב, ואחר כך יש לנו עם פרעו פעמיים שהוא מקיץ מהחלומות שלו. ותוכנה הפרות הרעות המראה ודקות הבשר, את שבע הפרות יפות המראה והבריאות, ויקץ פרעו. כאילו, אחרי החלום הזה העולם כבר לא יהיה אותו דבר יותר. יש לנו כאן רגע מקונן עוד הפעם של לפני ואחרי, וכנאי גם החלום מיד החלום השני שמגיע, ותבלנה השיבולים הדקות את שבע השיבולים הבריאות והמלאות, ויקץ פרעו והנה חלום. אז אולי זה לא אמיתי כל זה. אבל יעקב מקיץ משנתו ואומר, אכן יש השם במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. כן? הרש"ר הירש, שזה הרב שמשון בן רפאל הירש, הוא היה רב גרמני דווקא קרוב אלינו ב-1800, הוא היה יותר מהאורתודוקסיה המודרנית, כן? אבל הוא, וזה מדהים אותי איך הוא בגרמניה הבין עברית יותר טוב מאיתנו. הוא כותב, ויקץ, יקץ בבניין קל, וקוץ בבניין יפעיל, משמעות שניהם להתעורר. המשמעות הבסיסית של קוץ, למאוס במה שהתאבה עליו קודם, קץ הנפשו, כן? קץ הנפשי. קיץ היא העונה בה הבשילו הפירות, ועתה קצים הם בהזנה אשר שאהבו מקודם בצמאון מהאדמה. יפה. נכון? כיוצא בזה, לא להאמין, וכיוצא בזה קוץ ויקץ, מציינים את הרגע בו שאב האדם הישן את מלוא סיפוקו מהחק המחיה של הטבע, ואתה מנתק את עצמו מאחיזתו וקם שוב לקיום עצמאי. גם הוא מדבר על איזה רגע מקונן שבו היה איזשהו תהליך, הקיצו ממנו, קמו ממנו, ועכשיו יש משהו חדש. זה איזה נקודה בזמן שאחריה כלום כבר לא כמו שהיה קודם. מין התעוררות כזאת, גילוי כזה. אז אנחנו מבינים מהפסוק, אנחנו מבינים מהפסוק שלפני שיעקב הלך לישון, הוא לא ידע שיש שם הקדוש ברוך הוא, ואחרי שהוא התעורר, הוא כן ידע שיש שם הקדוש ברוך הוא, והוא נשמע ממש מופתע, כאילו, יא, איך לא ראיתי את זה קודם, יא, איך לא ידעתי, זה ממש כזה, ואכן זה מין כזה... רגע, ההפקות שלו עם המלאכים זה... עם המלאך, בחלום. כן, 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 זה שם. שם זה גיד הנשה, ושם קוראים לו ישר ישראל. כן, כן, אבל... ישראל, זה שם, כן, זה עכשיו. חלק מהחלום? זה חלק מההבקות בלילה, זה חלק ממה שקרה בלילה. ואמר, אכן יש השם בכדור, במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. הוא ממש בהפתעה כזאת, וואלה, לא ראיתי. אני חושבת על זה שגם אנחנו כל כך הרבה פעמים מסתובבים, עיוורים לא רואים בעולם. לא רואים מה שבדיוק פה מול האף. לא רואים מה שנמצא בדיוק לפנינו. מה לא רואים? איך אמא שלי הייתה אומרת? אל תחפשי, זה יבוא אלייך. זה באמת ככה. כשאני הולכת, מאבדת משהו, ואז אני אומרת, אל תחפשי, זה יבוא אלייך. וזה, למחרת אני מוצאת. להפוך קרוס, כן. כן, נכון. אז אני לא מדברת על חזר חיל העברים פיזית, אלא עברים לתהליכים שמתרחשים מסביבנו, עברים למצבי רוח של אנשים, לאיפה אחרים נמצאים בחיים שלהם. ואם אנחנו כך מרוכזים במה שקורה בתוך העולם שלנו, שאנחנו לא ממש שמים לב, לא רואים את מה שקורה מסביב. אבל כאילו, למשל, בעלי, כל מיני שהוא פותח את המקרר, הוא לא רואה שורה שנייה, הוא רק רואה עמד של קדימה. כאילו, איפה הבשר? לא רואה. אם זה לא עומד בקדימה וקופל, הוא אומר לו, הנה אני, הנה אני, הוא לא רואה מה מאחורה. לא רואים, זה עברים. זה כל הדברים. מה, אני חיה עם ארבעה כאלה, אני הבנתי שזה מה שזה. יש לי פרופסורה כבר בזה. לא רואים, זה מין כאילו ליקוי כזה. שלא רואים, אבל יש בזה איזשהו משהו אנלוגי בכלל לחיים שלנו. כמה פעמים אנחנו לא רואים את מה שאחרי? כמה, הנה ההסתרה, הנה מה הקשר. כמה לא רואים את מה שיש אחרי בצד, בשלב השני או בשלב השלישי? לא רואים, לא רואים. למה אנחנו לא רואים? זה שם. מה מפריע לנו לראות את זה? משהו מפריע לנו לראות את הדברים האלה. אולי שלא רוצים לראות את הדברים.
אחד זה שלא רוצים לראות, כי אולי המציאות קשה מדי בשביל להכיל, אוקיי, ואולי אנחנו לא רואים בגלל ש... יש הסתרה. כי יש הסתרה. אבל אם אנחנו יודעים שיש שם משהו, אז אנחנו נדע לחפש אותו, אוקיי? אז אם אני אומרת לו, תשמע, זה מאחורי הסלט, אז הוא ידע להזיז את הסלט ולמצוא את זה. כן, כי הוא יודע עכשיו שזה מאחורי הסלט. צריך לחפש. אז אני אומרת, אבל אחד הדברים שאנחנו הכי עיוורים אליהם, זה את הליקויים של עצמנו. לגמרי. אנחנו רואים מצוין את הליקויים של אנשים אחרים, ואת שלנו אפס, לא משהו, לא משהו. ואני חושבת שהשיעור, אי אפשר, את צריכה מראה כדי לראות את עצמך. לא תמיד, זה לא תמיד מהכחשה, או מה שנקרא denial, כאילו הנילוס. זה לא בהכרח דווקא בגלל זה, לפעמים זה פשוט בגלל שלא רואים, כי כדי לראות את הפנים, את צריכה מראה, אוקיי? אז אני אומרת שהשיעור שאנחנו לומדים כאן היום, זה שבעצם צריך להיות הפוך. אם יש משהו שאנחנו צריכים להיות עיוורים אליו, זה לליקויים של אחרים. לראות את היתרונות של האנשים, של האחרים, את הדברים הטובים של האחרים, ולא לראות, להתעבר, לא לראות את כל מה שלא בסדר, את כל החסרונות, את כל מה שלא פרפקט, את כל מה שלא יושב בדיוק, כל מה שלא מסודר, במיוחד כשרואים את החסרונות של אחרים ומתייקים אותם ואז שולפים אותם באמצע ויכוח שכבר אין יותר תחמושת. וזה כאילו המכות האלה מתחת לחגורה, שזה הורס יחסים, זה מרעיל יחסים להלאה. אותו דבר אם אנחנו רואים את הילד שלנו, את הילדה שלנו, עושים משהו לא טוב. לא במובן עושים משהו לא טוב, אלא פיזית עושים משהו ולא מצליחים לעשות אותו. והילדים לא ראו שראינו. לשתוק, לא לדבר, לא להגיד, לא להצביע על זה, לא להגיד תראה מה עשית, או תראי מה עשית, בואי אני אראה לך איך. אם הם ירצו, הם יבואו אלינו. כי כל השגיאות האלה, הכישלונות האלה, זה מעבדות להצלחה. והילד צריך לעשות את המעבדה לבד. אי אפשר לעבור מעבדה כשמישהו אחר עושה את הניסוי. את הניסוי, את הניסיון צריך לעבור לבד. זאת הניסוי המעבדה הזה, ולראות איך ששמים את זה בתוך זה, זה פססט. הם צריכים לראות את זה לבד. אז צריכים לזכור ששגיאות זה מעבדה להצלחות. ולתת לילד לא לבייש אותו. כי גם ככה הכישלון הוא לא נעים. שמשהו אני עושה ולא מצליח לי, זה לא עושה הרבה ביטחון עצמי. לא מעלה את הערך העצמי כל כך הרבה, במיוחד שזה אצל ילדים. אז אם הם לא ראו שראינו, להיות עיוורים, לא לראות. אז יעקב מופתע, ויקץ יעקב משנתו ויאמר, אכן, יש השם במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. כמה פעמים קורה לנו שאנחנו, אולי זה הקפה שם, אולי כדאי לסגור את ה... כן, זה עובד. אולי צריכים להוציא את זה מהחשמל? לא, בצד השני. אוקיי. אז אני אומרת כמה פעמים אנחנו נמצאים בסיטואציה שבה אנחנו פתאום מתפכחים מאיזה חלום, מקיצים, ומגלים משהו שהיה שם כל הזמן, רק שלא ידענו שהוא שם, או שלא ראינו שהוא שם. אנחנו חיים את החיים שלנו במין נוחות כזאת, ומניחים שמה שהיה זה מה שיהיה. שמה שאנחנו יודעים על העולם הזה, זה מה שהעולם הזה באמת, וזה ממש לא. עכשיו, זה אנושי, וזה נכון, במיוחד בשביל ילדים, כי מה שנותן לנו תחושת ביטחון בעולם, זאת העובדה שהדברים צפויים וחוזרים על עצמם, ומה שהיה היום יהיה מחר. זה מה שמספק יציבות, זה מה שמספק... רגיעה, הידיעה שמחר בבוקר נקום והשמש תזרח, זה עושה לנו ביטחון בעולם. הבעל יהיה לידינו, הילדים יהיו בחדרים, אנחנו, הכל, העולם כמנהגו נוהג, זה עושה תחושת של ביטחון. אבל זה לא רק לא מובן מאליו, העולם לא באמת נוהג ככה. ובכל פעם שאנחנו עומדים מול זה שזה לא מתנהג ככה, אנחנו נורא מופתעים, אנחנו מתעוררים כאילו, וואי, כאילו לא ידענו, כאילו לא ידענו, אבל הסיבה שאנחנו לא יודעים זה בגלל שכדי שנוכל לחיות את החיים שלנו, כדי שנוכל לחיות את השגרה שלנו,
אנחנו חייבים לעשות כאילו זה מה שזה, כאילו באמת עולם כמנהגו נוהג והכל בטוח ומה שהיה היום יהיה מחר. כי אם אנחנו לא נאפשר לעצמנו את זה, אנחנו נחיה בחרדה נוראית ולא נוכל לתפקד בכלל. תחשבו על זה, הנה בדרום הארץ, עוד הפעם, שוב פעם, לא זרחה להם השמש בבוקר, זרחו להם דברים אחרים, עוד הפעם טילים. הבנתי שזה מאות טילים בשעה, זה כאילו כמויות בלתי הגיוניות בכלל. אנחנו רואים את הסרטונים, רואים דברים, אנחנו לא מבינים איך אנשים בכלל שורדים את המציאות הזאת, איך בכלל חיים את זה, איזה מין, זה שגרה, רע באמת, זה רע נורא. אז איך אפשר לשרוד את זה? הדרך היחידה לשרוד את זה, נראה, כשיודעים שיש מי שידאג לסדר את המצב. יש מי שידאג להחזיר את השגרה הטובה בחזרה. בין אם מאמינים באבינו שבשמיים ובין אם סומכים על המדינאים, מישהו בטוח יסדר את המצב, אחרת אי אפשר לחיות את זה. אחרת אי אפשר לשרוד את זה. הרי זה לא יימשך ככה לנצח, אי אפשר. כשאנחנו יודעים שיש סוף לכאב, יש יכולת לעמוד בו. מי שזוכר את צירים של לידה, שהאחות עומד ואומרת לך, תכף זה נגמר, תכף זה נגמר, תכף, ואת מאמינה לה, למה יש לך ברירה, תכף זה נגמר, וכל דקה נמשכת שעה וחצי. אבל את יודעת שזה תכף ייגמר. זה באיזשהו שלב ייגמר. לא, אני מדברת על כל ציר, לא על הלידה כולה, על כל ציר. אני זוכרת באחת הלידות שלי, שבעלי כזה אומר לי, ממי, עוד מעט יהיה לנו ילד, ואני כזה, מה? כזה בכלל לא, שכחתי למה אני שם בכלל, כל כך מרוכזים בתוך הכאב, עסוקים בתוך הכאב, בכלל שכחתי לאן הגענו, למה הגענו ומה המטרה. כאילו פשוט זה היה כזה המון שעות, וכבר הראש לא, לא זה. לא קיבלתי באף אחד, אז אני אין לי מושג, לא. אז יש לנו את החוסר הידיעה הזאת, יש לנו שלושה סוגים עיקריים של התמודדות. אחד, אלה שמתכחשים למציאות, השני, אלה שחרדים ללא הפסקה, והשלישי, אלה שמשלימים עם המציאות. אז אלה שמתכחשים, זה לא אנשים שחסרי דאגה, זה אנשים חסרי אחריות. כי אם אתה מתכחש למציאות שמסוכנת, אז אתה לא דואג להתארגן ולהגן על עצמך ולהגן את הסביבה שלך ככה שאיכשהו תספק לך איזשהו ביטחון. לפעמים גם צריך פשוט ללכת, כמו שעשינו שהיה קטסנדי או שמנדי, או לא זוכרת מי היה שהיינו צריכים ללכת מפה. אחד מהאלה היו. מי שחרד אומלל, כי מי שחרד חי כל הזמן בתחושה של חוסר ביטחון, גם כשאין סיבה להרגיש חוסר ביטחון. והסוג הזה, החרדים של ההורים, ממררים לילדים שלהם את החיים, כי הם לא נותנים לילדים שלהם חבל בכלל, לזוז קצת, להתרחק קצת, כדי לחקור את החיים ולגלות את עצמם. אז זה מעיק, זה מאוד קשה. ומי שמשלים עם המציאות, זה אלה שלא מאמינים שיכול להיות אחרת. זה אלה, רגע. כן הם נזרים, כן הם נשמרים, אבל הם בסך הכל, בסך הכל הכללי, מתרגלים לרע, מתרגלים לחיות ברע. זה מזכיר לי תמיד את הבדיחה על ההוא שתלו אותו, אז הוא פרפר עד שיתרגל. אנשים מתרגלים לחיות ברע, זה כמו אנשים שחיים בבית מסריח, הם מתרגלים לסירחון, הם לא מריחים אותו כבר, את הסירחון. התושבים בדרום נהנים לחיות... לא, אני לא מדברת עליהם, בגלל זה הם שורפים צמיגים. בגלל זה הם שורפים, אני אמרתי שהם משלימים? איך הגעת למסקנה הזאת? אני מתארת סוג של איך מתמודדים עם מצב של החוסר ביטחון, עם החוסר ידיעה. זה שלושה סוגים עיקריים. אלה שמשלימים מתרגלים לרע ולא מאמינים בכלל שיכול להיות משהו אחר. זה כמו מישהו שמתרגל לחושך, אז הוא לא מאמין בכלל שיכול להיות אור. אם התרגלתי שיש כאן חושך, ואני מאמינה שיש כאן רק חושך, ואני כבר בתוך כל זה, אז אני גם לא מאמינה שיהיה פה אי פעם אור. זה התרגלות לא בריאה. גם להשלים עם מצב זה לא דבר בריא. אז תשמעו סיפור. פעם בחודש כסלב, הרב מיכאל אסרי, אתם מכירות אותו? זה סטנדאפ קומדי. הוא הוזמן, הוא היה לפני שנתיים, שנה, לפני שנה הוא היה.
אה, למה הוא לא ראינו אותו? אוקיי. בכל מקרה, הוא היה שנה שעברה כאן בבית כנסת, הוא הזמין לעשות הרצאה בכנס למורות לא דתיות. אז איך שהוא נכנס, התחילה המעולה בקהל, ומה מה מה, ומה פתאום, מביאים לנו רב, הדתה, קביעה דתית, whatever. הרב לסטרי לא התבלבל וביקש ואמר להם, בבקשה, 5 דקות. תנו לי 5 דקות. אם אחרי 5 דקות תרצו שאני אלך, אני הולך. אבל תנו לי 5 דקות, באתי עד לפה. 5 דקות. אמרו, בסדר, ניתן לו 5 דקות. הוא עלה לבמה והוא שאל ככה, מי מכיר את השיר השפן הקטן? שתרים אצבע. אז כולם הרימו אותה, הוא ניצל את זה שכולם בתדהמה לא מבינות, ואמר, יש לי 3 שאלות. אחד, מדוע בחר המשורר דווקא שפן ולא חיה אחרת? 2, איך קרה שהשפן הצטנן אם בסך הכל הוא שכח לסגור את הדלת? ו3, למה נאמר 3 פעמים, ללה לאפצ'י, ובפעם הרביעית, ללה בלי אפצ'י. המורות התגלגלו כמובן מצחוק, הוא רק חיכה והם ביקשו שישאר וייתן להם את הכל. אז הוא אמר להם, למה שפן? שפן זה אותיות נפש. נפש האדם היא עדינה מאוד. אם לא סוגרים את הדלתות, ואם לא מגינים על הנפש, כמו עיניים, אוזניים, פה, עם יד מצטננת ומתקררת. אוי, זה יופי. והוא אומר, ולמה, בפעם הראשונה שבן אדם עושה עבירה, או משקר, או מה שזה לא יהיה, אז הוא מזדעזע, ללה לאפצ'י. בפעם השנייה הוא מזדעזע גם, פחות, ללה לאפצ'י. בפעם השלישית הוא עדיין מזועזע, קלות, עדיין ללה אפצ'י, אבל בפעם הרביעית כבר לא אפצ'י אפילו, ללה, זהו, לא אכפת לו, נכון? אין כבר יותר את ההרגשה של הקרירות, של ההתרחקות מהקדוש ברוך הוא. הקוג הזה איננו כבר יותר. למה? כי התרגלנו, והוא קישר את זה לחודש כסלו ואמר, וזה בדיוק מה שהיוונים רצו שיקרה. הם לא חיפשו להשמיד את הגוף שלנו, הם לא עשו לנו תאי גזים, הם לא עשו ירי המוני, כל מה שהם רצו זה לכבות את השפן, את הנפש, רצו לכבות את הנפש, רצו לקרר את הקשר עם הקדוש ברוך הוא, כן? כשבן אדם ירגיש, הוא עושה מעבירות ולא, הנה לא קרה כלום, הכל בסדר, אפשר להמשיך הלאה, אבל זה בדיוק מה שהיוונים, ובזה מתרחקים מהיהדות, וברגע שמתרחקים מהקדוש ברוך הוא מתרחקים מהיהדות, וברגע שמתרחקים מהיהדות מתקרבים לדברים אחרים, כי בן אדם במהות שלו יש לו את הצורך להיות רוחני. כל בן אדם מחפש את זה. אין בן אדם שלא מחפש את זה. יש כאלה שעושים דת מכל מיני דברים, עושים דתות. מחפשים איזושהי משמעות רוחנית לחיים. בין אם זה בהודו, בשערבים האלה, או אפילו כאן בארצות הברית עם כל הרוקנרול, אנשים האלה שבתוך הרוקנרול, הלבוש, הבגדים, הם לומדים את זה, מדברים, הם חיים את זה, זה מה שנותן להם משמעות לחיים. זה משהו רוחני, זה לא משהו גשמי, זה לא זה. אז אנחנו צריכים כל כך כל כך להיזהר, לא להתרגל לרע. לא להתרגל לחושך, לא להשלים עם משהו שהוא לא טוב, אף פעם לא להיכנס לשעננות הזאת ולהגיד, טוב נו מה לעשות ככה זה, אין ככה זה, אין דבר כזה ככה זה, יש לא נכון, יש חושך, אפשר לזהות אותו, לא צריכים לתת לכל מיני דברים, לעבר אותנו מהאמת, יש חושך, כן? אם לא יהיה לנו מאוד אכפת, אנחנו נגיע למצב שנתרגל, ולא יהיה אפצ'י בסוף. נתקרר מאוד, הכל יתקרר. זה לא יכול להיות בסדר, כן, ככה זה, שילד יהודי מתחבר עם ילד גוי, או עם ילדה גוי, זה לא יכול להיות בסדר, למה? כי היום הם משחקים ביחד, ומחר מה לא בסדר בלהתחתן איתם? אי אפשר לגלגל, אוקיי בסדר, אז מה לעשות, הם ביחד בבית ספר, לא, זה לא בסדר, כי מהדבר הזה יכול לתת רע עצום, צריך נורא להיזהר, צריך שיהיה נורא אכפת,
להבין שהקרירות הזאת, 1, 2, 3, 4 כבר שוכחים. נמצאים כאן לא בארץ. אבל בסדר. גם בארץ כבר צריך להיזהר. לפי מה שאני הבנתי, יש לי חברה שהיא מורה בכפר סבא, יש להם בכיתה ילדים ערבים. אז גם שם צריך להיזהר. בכל מקום צריך להיזהר. אנחנו צריכים לשמור על עצמנו. אז גם לנו הרבה פעמים נדמה שזה לא הסתרה מה שיש בעולם הזה, אלא פשוט אין כלום. האמת אין כלום. הכל נדמה לנו, הכל דמיונות, כל הדיבורים האלה לקדוש ברוך הוא, זה הבל הבלים. אני גם את זה שומעת. המלך שלמה המלך. נכון, נכון. זה הקרירות הזאת. המלך שלמה המלך פתח את ספר קהלת. איך הוא פתח את ספר קהלת? דברי קהלת בן דוד, מלך בירושלים. הבל הבלים, אמר קהלת. הבל הבלים, הכל הבל. קהלת אמר את זה. ספר שלם, 12 פרקים. 12 פרקים, הוא מדבר ומשכנע אותנו איך הכל הבל הבלים. ואז בסוף, 7 פסוקים מהסוף, הוא סוגר את החיבור שלו, באותה מסקנה שבה הוא התחיל. הבל הבלים, אמר קהלת, הכל הבל. ואז הוא מדבר 7 פסוקים ומוכיח לנו שבעצם שום דבר לא הבל הבלים, והוא חותם ככה: סוף דבר הכל נשמע את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. כי את כל מעשה האלוקים יביא במשפט על כל נעלם, עם טוב ועם רע. זאת המסקנה הסופית. אז מה זה ההצהרה הזאת בהתחלה ובסוף שהכל הבל הבלים? רבי ישראל מרוז'ין נהג לספר איזה סיפור חסידי. הוא היה מספר בסיפור הזה שהבל זה ראשי תיבות של הכל ברא לכבודו. אפילו בזה הקדוש ברוך הוא מסתתר. אפילו בתוך ההבל הכי אהבל, אכן הכל ברא לכבודו. זה הבל. הכל הבל הבלים. הכל הקדוש ברוך הוא, בהכל נמצא הקדוש ברוך הוא. הנה עוד פעם הסתרה שבתוך הסתרה. אלא שאנחנו גם כן עצמנו הרבה פעמים בבחינת ישנים, לא רואים, עיוורים, לא יודעים. אבל לפעמים, כמו ליעקב, גם לנו, לפעמים הקדוש ברוך הוא עושה חסד ומאפשר לנו להקיץ מהשינה הזאת ולראות את מה שלא ראינו קודם, ולדעת את מה שלא ידענו קודם, למרות שהיה לנו ממש כאן מתחת לאף. כי לפעמים מה שנורא קרוב לא רואים, כי זה מטושטש. צריך לפעמים טיפה להתרחק. ואז קורה גם לנו, בעזרת השם, ויקץ יעקב משנתו, ויאמר, אכן, יש השם במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. אבל עכשיו אני יודע. עכשיו אני יודעת. כשהייתי קטנה והיינו נוסעים, והייתי רואה את הקרניים האלה של הזה, הייתי אומרת, הנה אלוהים, הנה אלוהים. הרש"ר הירש מפרש נורא יפה, מוסיף לנו, והוא אומר, לכן יש השם במקום הזה, הוא אומר, יעקב בהבטנותו, בענווה שלו, אינו מייחס את קרבת השם אליו, אל המקום, אלא למקום שהוא היה בו. והוא אומר, אכן אין צורך לבקש את השם בשמיים, אלא בכל מקום שהאדם נקי מאבון ומניח את ראשו, שם נמצא הקדוש ברוך הוא, איפה שהאדם נמצא. זאת הייתה מחשבתו הראשונה של יעקב. ואז הוא מוסיף, ואנוכי לא ידעתי. לא ידעתי שכבוד השם שוכן בעולם הזה ביחד עם האדם. זאת אומרת, הוא ידע שיש השם, אבל עכשיו הוא יודע שזה פה. זה לא רק פה במקום, אלא זה בתוכו. ואז הוא אומר, יעקב, וירא, ויאמר, מה נורא המקום הזה, כי אין זה עם בית אלוקים, וזה שער השמיים. מקסים, פשוט מקסים. עכשיו, על המילה נורא, אנחנו רגילים להבין אותה במובן מסוים. הרבנית ימימה, באחד השיעורים שלה, הסבירה שהמילה נורא זה מהשורש של לראות. מה נורא, מהמובן מה נראה, כאילו מה שרואים, שהוא נראה.
אוקיי? זה אותם אותיות. זה גם מה נורא, נורא עצום וגדול, אבל גם מה נורא שפתאום אפשר לראות. יש כאן עניין של ראייה. ואני חושבת לעצמי כמה כוח הדבר הזה נתן לו. הוא יוצא מארץ ישראל במצב רע מאוד. הוא יוצא מארץ ישראל, הוא בורח מאח שלו, אח שלו רוצה להרוג אותו, אסב רוצה להרוג אותו, על זה שהוא גנב את, את הברכות. אבא שלו כועס עליו בוודאי על מה שהוא עשה, הוא נמצא במקום מאוד קשה. אז הקדוש ברוך הוא מראה לו בעצם את הדרך שלו בעולם, וגם את דרכו של העולם, שבו כמו בסולם מלאכים עולים ויורדים. הכל עולה ויורד, שום דבר לא סטטי. שום דבר לא נשאר במקום, הכל כל הזמן זז, אוקיי? פעם למעלה ופעם למטה. במדרש רבה מסופר לנו שעל היציאה הזאת של ויצא יעקב בעצם מדבר מזמור קוף א' בתהילים, שיר למעלות אשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי. אז הוא אומר ששיר המעלות אשא עיניי אל הערים, המדרש מספר לנו שבעצם זה אל ההורים. הוא בעצם נושא את עיניו אל ההורים, מאין יבוא עזרי, עזבתי עכשיו את ההורים, אני לבד פה בעולם, מאין יבוא עזרי הוא שואל, ואז הוא גם עונה לעצמו אחרי זה, כן, עזרי, עזרי מאם השם, אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך, הנה מי ששומר עליי, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, הוא ראה אותו בחלום. אדוני, אדוני שומרך, אדוני צלך על יד ימיניך, יומם השמש לא יקקה וירח בלילה, אדוני ישמרך מכל רע, הכוונה מעשיו ולבן, ישמור את נפשך, ממלאך המוות הוא שמר עליו, אדוני ישמור צאתך ובואך, ויצא יעקב. הוא שומר עליי בצאתי, הוא גם ישמור עליי בבואי. אז הוא יכול לצאת עכשיו עם המון כוח של ידיעה שהקדוש ברוך הוא נמצא איתו, במקום ושם. הוא נמצא. יש לו את הידיעה הזאת, המלאה הזאת שהוא שם. שזו ידיעה שהיא מאוד לא בזמן של הזמן ההוא, מכיוון שמעמד סיני עדיין לא היה. שבעצם רק במעמד סיני מתרחש משהו שחדש בעולם, שבו המחיצה שהייתה בין העולמות העליונים לתחתונים מוסרת. זאת אומרת, הראייה שהייתה ליעקב היא מאוד, מאוד, מאוד עצומה וגדולה ונבואית, כי המצב הזה עוד לא היה בעולם של החיבור הזה. והוא פתאום רואה את זה, זה היה הסולם. היה לו מין הצצה, שער השמיים, היה לו הצצה לעולם שבעצם עוד לא ידעו שקיים והתגלה לנו רק אחר כך במעמד הר סיני. אז הוא מסתובב עם ידיעה שיש אלוקים וזה שער השמיים, זה המון כוח. וזה בעצם גם המהות של החודש הזה שאנחנו נמצאים בו, של חודש כסלב. דוד אגמון, שהוא לא תת-אלוף מהצבא, אלא הוא תלמיד של הרב מודחי שיינברגר, הוא כותב הרבה באתר מודעות, זה אתר שהרבה קבלה יש בו. הוא מסביר לנו מה שאנחנו כבר יודעים, דיברנו עליו שעם ישראל משול הלבנה, שכמו הלבנה גם אנחנו מתחדשים כל חודש מחדש, קיימת בנו יכולת ההתחדשות הזאת לאישה על אחת כמה וכמה, ולכן זאת עונת ירח, שאישה מתחדשת כל חודש. ובעצם אנחנו צריכים לדעת שבכל יום יש התחדשות בבריאה כולה, כי אנחנו גם אומרים בתפילה, בברכת יוצר האור, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. שלולא הקדוש ברוך הוא כל יום היה מחדש את הבריאה שלו, מתחזק אותה, לא היה עולם. הוא בעצם מחזיק לנו את העולם. השורש של המילה חודש זה התחדשות. וכל חודש אנחנו יודעים מביא איתו אור חדש. והמסגרת הזאת של הזמן, של האור החדש, היא מאוד ייחודית לאותו חודש, לתקופה הזאת של החודש. אז בחודש כסלב אנחנו יודעים שזה חודש שמסוגל מאוד מאוד לניסים. והשם כסלב זה מלשון כיסוי לא. כסלב זה כיסוי לא. זה כיס ולב, אבל זה גם כיסוי לא. שבחודש הזה בעצם אנחנו רואים איך כל הטבע מתכנס פנימה, זה נהיה חורף. החושך, תקופת החושך ביום היא הרבה יותר ארוכה מתקופת, משעות האור שיש לנו ביום. אם אני לא טועה, במהלך חנוכה נופל היום הכי קצר בשנה. שעות האור, היום הכי קצר בשנה, שיש בו הכי פחות שעות אור והכי הרבה שעות חושך.
שדווקא בזמן הזה אנחנו מביאים את האור. דווקא בזמן הזה אנחנו באנו חושך לגרש. אז יש איזה כיסוי מאוד גדול בחושך הזה, כיסוי של חושך על כל החודש הזה, שבחנוכה, בכף ה', חנוכה, חנו בכף ה', חנוכה, בכף ה' בכסלב, הכיסוי הזה מוסר ומתגלה האור הגדול, הנס הגדול הזה שהיה לנו. מזל קשת זה המזל של החודש הזה, כי הקשת שנראתה בעולם אחרי המבול, הייתה גם בחודש כסלב. החושך של מלכות יוון שדיברנו עליה מקודם, התגבר בתקופה הזאת במיוחד, וזה חוזר על עצמו במעגל הזמן חג, במעגל הזמן חג מסתובב במעגל הזמן, ולכן חג, ונופל עלינו כל פעם באותה תקופה מחדש. החושך הזה, התחושה של ההתרחקות מהקדוש ברוך הוא, ודווקא בתוך החושך הזה זה הזמן שלנו לחפש את האור ולמצוא אותו. לא לתת לחושך הזה להכניע אותנו, ואני לא יודעת אם אתם שמות לב לזה, אבל זה שיש פחות שעות אור עושה דכדוך, עושה דיקי מאוד. אז צריכים להילחם בזה באור. יש היום לקנות ממש נורות לבית שיש להם אור שמדמה את האור של השמש, וזה עוזר למצב רוח, זה ממש עוזר למצב רוח. צריך להבין שהזמן יש לו משמעות, והחושך הזה שבא עלינו עכשיו זה לא סתם. החושך הזה כאן כדי שנוכל לגלות את האור. האם ניתן לחושך הזה להכניע אותנו, לחסות אותנו, או שאנחנו נוכל להדליק אור קטן שיגרש את כל החושך הענק הזה. אז אנחנו צריכים לראות את זה לבד. אז יעקב ישן בחושך בלילה והתעורר לאור מאוד גדול, לידיעה חדשה, לראייה חדשה. יכול היה לראות את הנס שנעשה לו, כי אי אפשר לראות נס אם לא רואים את הקדוש ברוך הוא, אם לא, אין ידיעה של הקדוש ברוך הוא, אם לא יודעים שהוא שם ולא רואים אותו בעיני רוחנו, גם אם אנחנו לא ממש רואים אותו, אז איך נראה את הניסים שלו? לא, זה לא יראה כמו נס, זה משהו אחר. אז זה יהיה מקרה, זה יהיה קר, זה יהיה מקורר. נכון? זה מתקררים. לא רואים עברים. שלום. תמונה שנייה, אנחנו מגיעים לתמונה שנייה, יעקב פוגש את רחל. גם בתמונה הזה יש גילוי, גם גשמי וגם רוחני. אז יעקב יוצא בשליחות אביו, עם הברכה שלו, למצוא לו אישה, גם היא צריכה להיות מחרן ולא מבנות הכנעני. ויקרא יצחק אל יעקב ויברך אותו, ויצווהו ויאמר לו, לא תיקח אישה מבנות כנען, קום לך פדן הארם, ביתה בתואל אבי אמך, וקח לך משם אישה מבנות לבן, אחי אמך. ואל שדי יברך אותך, ויפרך, וירבך, והיית לקהל עמים. ויתן לך את ברכת אברהם, לך ולזרעך, איתך לרשתך את ארץ מגוריך, אשר נתן אלוקים לאברהם. איזה ברכה, איזה שליחות, לך. יעקב מגיע לבאר ורואה מלא רועים עם עדרים מכונסים מסביב לבאר, רוצים להשקוט אותם, אבל הבאר מכוסה באבן מאוד גדולה והיא כבדה מאוד, ומספרים לו שהם מחכים שם, כי הם מחכים לכל הרועים שיגיעו, כי צריך את הכוח של כולם כדי להסיר את האבן מפתח הבאר, כדי שאפשר יהיה לדלות מים מתוכה. ומה מספרת לנו התורה? עודנו מדבר עמם, ורחל בא עם הצון אשר להביאה, כי רואה היא. והיא כאשר ראה יעקב את רחל בת לבן אחי אמו, ואת צוד לבן אחי אמו, ויגש יעקב, ויגל את האבן מפי הבאר, ויש כצון לבן אחי אמו, וישק יעקב לרחל, וישא את קולו, ויבק. ובכה מההתרגשות. הבאר, כמו חודש כסלב, מחוסה. ויעקב מגלגל את האבן לבדו מעל פי הבאר, כמה כוח הוא קיבל מהראייה הזאת שהברכה של אבא שלו מתקיימת. כמו אליעזר לפני שתי פרשות שיצא בשליחות, כן. לחפש קלה ליצחק והתנה תנאים ואמר אם יקרה ככה וככה אז אני יודע שככה וככה, וזה בדיוק קורה, הוא לא גומר לדבר ובום זה קורה, וכמה כוח זה התרגשות זה עושה לו.
ויעקב עם ההתרגשות העצומה הזאת מקבל כוח לא רק רוחני, פיזי ממש, והוא מסיר את מגלה את הבאר, את האבן בעצמו לבד. והוא מגלה את הקלה שלו, זה גילוי, והקדוש ברוך הוא מגלה לו, מראה לו את הנס, שאתה יכול לבד, מה שכמה רואים ביחד לא יכולים. ודבר ראשון, ודבר נוסף שמתגלה זה המים שבתוך הבאר. הם היו מכוסים ועכשיו המים מתגלים. העתיד היה מכוסה ועכשיו הוא מתגלה. החושך זז, הנה מתגלה האור. אז זה כמו ממש בימים ההם, בזמן הזה, גם עכשיו, חודש כסלב חשוך, אבל בתוכו תמונים ניסים עצומים והם תכף תכף יתגלו לנו, ממש. אז אנחנו רואים שמתוך הכאב הזה שלו, מתוך הבריחה הזאת שלו, מתוך היציאה הזאת שלו מארץ ישראל, בתחושה מאוד קשה, מקושי, מכאב, הוא מקיץ לדעת שהקדוש ברוך הוא איתו, בתוכו, והוא גם נוכח לדעת שהוא לא עוזב אותו, אלא ממש מסייע לו פיזית. גם התורה שלנו נמשלה למים, כתוב בשיר השירים, במדרש שיר השירים, כתוב על זה שהתורה נמשלה למים. תחשבו על זה שיעקב הוא האב של 12 השבטים, הוא יעקב אבינו, כן? על שמו אנחנו קרואים, עם ישראל, הוא זה שבעצם מגלה לנו את הקיום של הקדוש ברוך הוא בעולם, שער השמיים, לא ידעתי שהקדוש ברוך הוא פה, עוד לפני מעמד הר סיני, הוא זה שמגלה את המים בבאר, ומה הוא עושה? מה הוא אומר? מה כתוב לנו? וישק את צאן לבן ואחי אמו, אוקיי? הוא בעצם משקה עם המים את העדרים, אז הוא בעצם, מטאפורית, משקה עם התורה את כל העדרים, אותנו, את העם. את כולנו. זה פשוט מקסים. חבר דגניה, זיכרונו לברכה, יעקב פלמוני, כתב ספר עיונים ורחשי לב. פעם היו שמות יפים. כתב כך, בתנך הבאר מלווה את האוהבים, והמים, יסוד הרבייה והפריון שבטבע, מסמלים את קשר הנצחים שבין האיש והאישה. כתוב בשיר השירים. גן נעול, אחותי קלה, גן נעול, מעיין חתום, זה הקשר של המים. מעיין גנים, באר מים חיים. שתי מים מבורך ונוזלים מתוך בערך. יהי מקורך ברוך ושמח מאשת נעורך, זה במשלי. המים מהווים איזשהו קשר. יצחק ורבקה, באמצעות אליעזר, ליד הבאר. אנחנו במים כשאנחנו בעובר. בעובר, כן. אני מדברת על הבאר כרגע. יעקב פוגש את רחל ליד הבאר. משה פוגש את בנות יתרו ואת ציפורה ליד הבאר. אז אנחנו רואים שיש כאן עניין של... זה היה מורה. זה לא... זה לא... זה גם חיים. בוודאי. אז זה לא רק מקום מפגש, זה מקום סגולי לשידוכים. אנחנו משתתחים שם. מה? לשידוכים. אז בואו נחפש את הבאר. אתם רוצים למצוא את הבאר? איפה יש לנו באר היום? איפה יש לנו באר היום? איפה נפגיש את הבנים ואת הבנות שלנו שישתדחו? זה באר? אני אספר לכם איפה יש באר. יש לכל אחד באר בבית. אני אגיד לכם איפה? בתוך הקמח. עכשיו אני אספר לכם. כשעושים הפרשת חלה, מפזרים מלח בקערה, מנפים קמח, אני אעשה קצת שתראי אותי. מנפים קמח, עושים גומה בתוך הקמח, שמים בתוך הסוכר ושמרים, שופכים מלמעלה מים, שמן, ולשים, לשים, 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 עד שיוצא ענן עברירי ועושים ממנו חלות. אז אנחנו מנפות את הקמח, אנחנו מתפללות לסבלנות. סבלנות, סבלנות. כשאנחנו מוסיפים את הסוכר, אנחנו מתפללות על לראות מתיקות, לראות המתיקות של אחרים, לראות המתיקות של עצמנו, לא להיות קשות עם עצמנו כל כך. כשאנחנו שמות את השמרים, אנחנו מתפללות שנפרח. כוח, שנפרח, שיהיה לנו כוח, השמרים הרבה כוח.
כשאנחנו מפזרים את המלח, אנחנו מתפללות שיהיה גבול, גבול הטעם הטוב, גבול, לשים גבול. צריכים להיזהר, אחרת השמרים כמה כוח, צריך למתן גם, צריכים שיהיה גבול. וכשאנחנו מוסיפים את המים, אנחנו מבקשים תורה. תורה, להיות מחוברות לקדוש ברוך הוא דרך המים. וכשאנחנו שופכות את השמן, אנחנו מתפללות למאור פנים. שמן, שיהיה לנו מאור פנים. אצלי אין ביצים בחלה. אין ביצים בחלה. וכשאנחנו לשות... רק בזומת יש ביצים בחלה. זה הרוגה יוצא כבר. כשאנחנו לשות, אנחנו מברכים את כל מי שיוכל מהלחם הזה, שירגיש את האהבה שלנו, שיקבל את האהבה שלנו. אבל... מה אנחנו מתפללות שאנחנו עושות את הגומה בקמח? זה לא התפללנו עוד. אז הנה חידוש. למדתי את זה, למדתי את זה בפעם הראשונה שהלכתי לפרויקט השבת להפרשת החלה העולמית הראשונה שהייתה פה ב-2014, וזאת שארגנה את הטקס, באנגלית דיברה, ואז היא אומרת לכולם, make a well, ואני סליחה. כאילו שהוא, מה well? מה זה, מה well? כאילו לוויתן, כאילו מה well? אז הסבירו לי שזה well באר. אז אם אנחנו יוצרות באר, אז בזמן הזה שאנחנו יוצרות באר, הנה המקום הסגולי הזה, שבו כל האבות והאימהות נפגשו, הנה המקום הסגולי הזה לשידוכים, זה המקום שמתפללים לשידוכים, על יד הבאר, שם על יד הבאר, אוקיי? תעשי, איך את עושה שונה? מה את עושה שונה? שמרה את השמרים, ואז מוסיפה את הקמח ואת השם, מה זה? אז אחרי שאת מוסיפה, תעשי גומה. את עושה קודם ראש עיסה, אבל את יכולה את הקמח לעשות, אחרי שאת עושה את הראש עיסה, לעשות גומה ולשפוך את הראש עיסה פנימה. גם אפשרות. מתי עושים עוד פעם? לא יודעת, אנחנו צריכים לבדוק את זה, איך אנחנו נעשה. אז אוקיי, בוא נגיע לתמונה שלישית. תמונה ש... תמונה שלישית, שזה יעקב נושא את לאה במקום את רחל. אני יודעת שאנחנו כבר בסוף הזמן שלנו, אז אני אעשה את זה, קצת נרוץ על זה מהר. אוקיי, אז אנחנו לא נתעכב על כל הסיפור, כי לא על זה אני רוצה לדבר, אני רוצה לדבר על הסימנים, על הסימנים שנתן יעקב לרחל, על הסימנים שאותה מסרה גם רחל לאחותה כדי לא לבייש אותה, כדי שכשיעקב יגלה שעבדו עליו וזה לא רחל אלא לאה, שהיא לא תתבייש, שיהיה לה את הסימנים. אז בסוף הפרשה שלנו, פרשה הקודמת, פרשת תולדות, יעקב אבינו היה בן 63, ועל פי רש"י הוא עצר במשך 14 שנה בבית המדרש של שם ועבר ללמוד תורה לפני שהוא המשיך, לפני חלום יעקב, זה היה לפני החלום, לפני שהוא יצא את ארץ ישראל. כשהוא פגש את רחל הוא החליט לתת לה סימנים, סימנים שרק היא והוא ידעו, סימנים שאין מצב שמישהו אחר בחרן ידע עליהם, סימנים שהוא למד עליהם, אבל גם סימנים שהוא חי איתם. ממה הוא חי איתם? הוא חי איתם, זה סימנים שעוברים מדור לדור, באוהל שרה, ואחר כך באוהל רבקה אמו, הוא חי עם הסימנים האלה גם. מה היו הסימנים? הוא מסר לה חנה, הוא מסר לה את חנה. חלה, נידה והדלקת נר. אלה שלושת הסימנים שהוא מסר לרחל. אז על החלה דיברנו, ועל הסימנים כמה מילים נגיד עליהם. אני חושבת שאנחנו צריכים להבין מה שיעור לקחת מזה, שאנחנו צריכים אנחנו לשים לב מאוד לסימנים שמתרחשים בתוך מערכות יחסים שלנו. מה הסימנים? חנה, ראשי תיבות חנה או חנה, איך שרצי לזכור את זה. טקס החנה, לפי דעתי בכלל התחיל, כאילו הלבישו עליו את חנה,
כדי להעביר, איפה שאי אפשר היה להעביר את היהדות בצורה גלויה, להעביר את זה דרך טקס שהוא טקס כאילו של הערבים, טקס החנה. חלה זה חטא, נידה והדלקת נר. אצל שרה היה ענן קשור, שזה הקטע של הצניעות, של טהרת המשפחה, של הנידה. הייתה לה אישה שהייתה, החלות היו טריות כל הזמן, ונר שהיה דולק מערב שבת לערב שבת. זה מה שאת עושה בחינה? לא, מדליקים נר, זה כן. מדליקים נר, אבל בחנה זה האותיות, האותיות של החנה. מעבירים מאימא לבת את הסודות של האישה היהודיה. אלה שלושת המצוות כאילו של האישה. זה לא רק של האישה, כן, זה גם של הבעל. זה לא שהבעל לא אמור להשתתף. במקרה הזה הוא העביר לה את הסימנים, לא העביר. נכון, הוא העביר לה את הסימנים. הבעל למשל, יש לו חלק גם בהדלקת הנרות, נהוג שהבעל מיטיב את הפתילות ומדליק אותם ומחבר אותם כדי לוודא שזה באמת ידלק, שלא בזמן שהאישה באה להדליק דקה לפני כניסת שבת, פתאום הפתילה לא טובה וצריכים להחליף. כן? לא, וזה... זאת אומרת שאם יש לי נרות שפעם הדלקתי אותם לסתם, אז אני יכולה להדליק אותם עוד? לא, אם הם כבר התחילו. הוא רק מדליק את הפתילה ושהוא רואה שהוא נתפסת, הוא מחבא את ה... הוא מחבא, זה לא מתחיל לדלוק. זה לא באמת דולק. אנחנו מדברים על הפתילות ועל שמן. זה השם השמן, לא של השמן. למה יש היום פתילות נהדרות? גם אני. היום רוב האנשים מדליקים את האלה של 4 שעות, 6 שעות. חבל, כי יש הרבה סגולות בשמן זית. שמנו בסוכה שמן זית, שיהיה לנו לחנוכיה שמן זית הזה, אבל יש גם עניין להדליק בשמן זית בנרות שבת. בכל מקרה, לשים השיעור מפה שאני לוקח את זה. איפה שאתה מותים לשמן זית? קונים בזיחים. אני אשלח לך, אני אשלח לך תמונות, אוקיי? אם את רוצה אני אקנה לך. אני יכולה לקנות לך אם את לא תמצאי, בגורמה יש. אני אקנה לך, אין בעיה. אוקיי. אז בוא נשים לב לסימנים בתוך המערכות יחסים שלנו. למה אני מתכוונת? קודם כל, לשים לב לסימנים של הילדים, שלא תמיד הם באים ומספרים. לפעמים צריכים לראות מעבר למה שנמצא בהסתרה שם. לשים לב לסימנים, לאותות מצוקה, לכעס פתאומי, לשקט פתאומי, למצב רוח מדוכדך, לעייפות לא מוסברת, להתרחקות פתאום קצת מהמשפחה, או התקרבות יתר על המידה. לשים לב לסימנים, להיות ערים למה שקורה. כי הסימנים בחיים זה לא בא בצפצופים ונקודות ירוקות במסכים. זה משהו הרבה יותר עדין שצריכים לשים אליו מאוד לב, להיות ערים. כדי להיות ערים צריכים להסתכל על הבן אדם, אי אפשר להיות, לראות מה, איזה סימנים הבן אדם שולח את האיתותים, אם לא מסתכלים עליו, אם לא ערים אליו, אם אנחנו תקועים בתוך המסכים לא נראה, לא נראה שום דבר. אנחנו רוצים להבין שהסימנים חבויים הם, לפעמים, לפעמים הם מוסתרים, לפעמים פתאום אחד הילדים מתפוצץ עלייך, סתם, כאילו, בלי סיבה, כאילו לא שייך, לא קשור למה שקרה הרגע. אז זה אומר שמשהו דחוס לו בפנים, מלא לו בפנים משהו. זה מתפרץ החוצה, צריך לבדוק מה קורה. ולא להסתפק בכלום הכל בסדר, הכל בסדר. אם את מרגישה שמשהו לא כתמול שלשום, לחפור, אבל לחפור. באמת לחפור. לפעמים זה אפילו לא משהו שקרה להם. לפעמים זה משהו שחבר סיפר או חברה סיפרה וזה יושב כבד, כי אסור לגלות. ואסור לעשות, אבל החבר או החברה במצוקה. אבל יש את העניין הזה של הגיל הזה של לא מגלים, כאילו נאמנות ולא מלשינים, אבל זה יושב עליהם. אז צריך איכשהו להגיע לזה. איכשהו למצוא דרך להגיע לזה. לפעמים הבני זוג שלנו נעלמים. גם כן, בהסתרה. פחות מגיעים הביתה, או מגיעים יותר מאוחר הביתה, או הולכים יותר עם חברים לבלות.
מאשר איתנו. אז גם פה לא מדברת על, על נורמלי ובריא. מדי פעם בני זוג הולכים לבלות עם חברים, או מדי פעם מגיעים מאוחר. מדברת על משהו שפתאום, פתאום זה לא מה שהיה אתמול, זה לא בבת אחת, זה לא ויקץ, זה בהדרגה. אבל בהדרגה פתאום משהו שונה. פתאום משהו שונה. אז צריך לבדוק. אולי משהו בבית לא טוב. אולי משהו בבית מעיק. אולי משהו בינינו לא בסדר. אולי משהו לא נוח. צריכים לבדוק, צריכים לשים לב לסימנים. להיות ערים לסימנים ולא להיות בת יענה. ולא לשים את הראש בחול ולהגיד, זה יעבור. לא להשלים עם המצב. כי כשמשלימים, החושך משתלט. אף פעם לא להשלים עם המצב. לא להיכנס לחרדות, לא לפאניקה, כן? אבל גם לא להשלים עם המצב. כי אם אמרנו, כמו שקורה, אם עלה לאפצ'י, עלה לאפצ'י, בסוף אין אפצ'י. בסוף מתקררים. ולפעמים זה מתקרר, ולפעמים זה כל כך מתרחק, שלפעמים זה מרגיש שזה נקודת אל חזור. אני לא מאמינה שבאמת יש כזה דבר, נקודת אל חזור ביחסים. אני לא מאמינה, כי אחרת מה אני עושה במקצועי? אבל לפעמים זה מרגיש ככה. לפעמים זה מרגיש ככה. אם לא, עדיף לטפל בזמן מאשר לחכות שזה יגדל. אז אנחנו היום נשמע, כמו שהבטחתי לכם, את השיר שכתב את המילים שלו רבי נחמן מברסלב, והלחין אותו שיה גרוס, ואני במקור שר אותו יואלי קליין, אבל אני בחרתי גרסה חדשה שיצאה לפני חודשיים של קובי פרץ ויעקב שווקי. תכף אני אשמיע לכם את זה. לפני זה אני עוד פעם נותנת לכם שיעורי בית לחודש כסלב. אנחנו עדיין בתחילתו. חפשו את הניסים האלה של ניסיך בכל יום עמנו. תחפשו את זה ביום יום שלכם. תנסו מתוך הידיעה להבין שמאחורי ההסתרה של ההסתרה יש שם את הקדוש ברוך הוא. ואם רוצים אפשר לראות אותו. אם רק פותחים את הדלת, את שער השמיים הזה. אם רק פותחים מגלים. לראות את הטוב של הקדוש ברוך הוא. להיות עברים לחסרונות. ולהתחיל לראות את הדברים הטובים יותר, לראות את נפלאותיך כתוב בתפילת העמידה שאנחנו מתפללות, על כל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת, ערב ובוקר וצהריים, כי לא קלו רחמך. אין מצב שאין, אין דבר כזה שאין. אם מחפשים, רואים. אם מחפשים את זה, אז רואים את זה. אז שיהיה באמת חודש קסום. והמילים, זה מתחיל גם כי ילך בגי צלמוות לא יירא רע כי אתה עמדי, זה מתהילים כף ג', ואז מנחמן מברסלב, ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה בוודאי גם שם נמצא השם יתברך, ואז השורה שחוזרת על עצמה, שזה לא מברסלב הזה אלא מאלון של ברסלב, מחוץ של חסד, מאלון שלהם, יוצא המשפט הבא, גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך אני עומד. אני מחבא את ההקלטה, כי בזמן האחרון יוטיוב עושים לי בעיות שהם קולטים שיש לי שירים בתוכו, וזה שירים עם זכויות יוצרים, אז הם לא נותנים לי לעלות. אז זה השיר, אז אני מחבא את ההקלטה, ואנחנו נשמע לנו את השיר לא בתוך ההקלטה.